بالسلطة داف يدقيمين المرا ومرت كشباو البنين شل يعقوب أبينو لكبور أوتو بمحارات المخيلة با عساب دعكب أمر عساب هلو زيرو زيرو لو تخنيسو أوتو المكوم حلاك نشعر مكوم أحد دبش بيلي أني الدود هو الدود عساب وروتسي أوتو أمرو له دخيلك أبل أبا شلانو كانت المكوم كانت المكوم شلم على كما شو أمر لنو بكفري أشير كريتي لي بإن كيرا إلى لشون مخيرا شكن بكرخي أيام كورين لمخيرا كيرا أمرو كانت زي شلم على زي ما أخذتم دبير أمر يش شتاب يش تابو يش كوشان يش مسمح بعيد شو شلم ستم كبورين ما مخان אמרו לו, זה נמצא לא פה, זה במצרים, בארץ גושן, השטר. נביא לך אותו עכשיו? אמר, אין דבר כזה. או שתביאו את השטר, או הוא לא ייקבר פה, חפשו לכם מקום אחר. שלחו את נפתלי. נפתלי, איילה שלוחה. אמרו נפתלי, רוץ עכשיו למצרים, נמצא בארון, מהדף שני, נמצא שם השטר, לך תביא אותו לפה. אנחנו נוכיח לו, אבא שלנו שילם בקנת המקום הזה. נפתלי רץ. הלך להביא את השטר. הבנים יושבים, מחכים. היה שם חושים בן דן, הנכד של יעקב אבינו. שאל, מה יקול להיה? מה העיכוב הזה? קבר מוכן, האבא מוטל ברצפה, הסבא מוטל ברצפה. למה? למה אתם לא קוברים? הוא היה חירש. כבדו אוזניו משמוע, אומר השם. לא שומע כלום. הוא שאל, מה קורה פה? למה אתם לא קוברים? באו, צעקו לו באוזניים, אמרו לו, הדוד הרשע הזה, עשיו, מעכב, לא מוכן שאנחנו נקבור את הסבא. אז מה עשיתם עכשיו? שלחנו את נפתלי להביא את השטר לפה, בינתיים מחכים. אמר חושים בן דן, ועד שילך נפתלי, עד שיחזור, יהיה אבי אבא מוטל בביזיון, יא סבא שלי ככה מוטל בביזיון, סתם להשהות את הקבורה, זה ביזיון לנפטר. אומרת הגמרא, שקל קולפה ומחיה. לקח מקל, היכה את עשיו בראשו, ונטרן עינוי, נשרו העיניים של עשיו, על רגליו של יעקב. פקח יעקב אבינו את עיניו, החייך. זהו שאמר הכתוב בתהילים, ישמח צדיק כי חזנה קם, פעמיו ירחץ בדם הרשע. ונתקיימה נבואתה של רבקה שאמרה, למה אשכל גם שניכם יום אחד. שאף על פי שלא מתו ביום אחד, נקברו ביום אחד. עד כאן דברי התלמוד בבלי. התלמוד ירושלמי, מסכת גיטין, מובא בתוספות בגיטין, דף נ"ה עמוד ב' כתוב. ירושלמי אומר, יעקב אבינו אומר ליהודה, ידך, בעורף או יריך. על מה הוא התכוון? אומר הירושלמי הכוונה היא שיהודה הרג הוא את עשיו. בא אליו מאחורה. אתה לא מכה בעורף, הוריד לו את הראש. שואל הירושלמי מה הוא פחד ממנו? למה הוא בא מאחורה? לא יכול לבוא פנים מול פנים? אומר הירושלמי, לא שהוא פחד ממנו, יהודה גיבור, גיבור אימתני. למה הוא בא מאחורה? אמר אם אני אבוא מקדימה, צריך להסתכל על פנים של אדם רשע. אסור להסתכל על פנים של אדם רשע. אז הוא עשה ככה, תפס מהעורף, לא להסתכל עליו. אמר, כזה רשע מעכב את הקבורה של אבא? אסור להסתכל על הפנים שלו. בא מאחורה, נתן לו מכה בעורף, הוריד לו את הראש. אומר תוספות, זה מחלוקת בבלי וירושלמי. לפי התלמוד בבלי, מי הרג את עשיו? חושים בן דן. לפי הירושלמי, מי הרג אותו? יהודה. תוספות מנסה להגיד תירוץ. אבל בואו נבין את התלמוד שלנו, סוטה דף י"ג. איפה היו כל הבנים הגיבורים של יעקב אבינו? שמעון ולוי. שמעון ולוי בגיל 13 שנה הכו את כל שכם. יהודה, איזה גיבור. כל הגיבורים האלה, אף אחד לא עושה כלום. מי הציל את המצב? חושים בן דן, הנכד של יעקב אבינו. איפה כולם? מי שקורא ויודע, כולכם יודעים את המדרש, איך שיהודה התמודד עם יוסף. איזה מעשה
גבורה הוא עשה. היה לוקח אבן, מרסק אותה, לוקח שני שערות יוצאות לו, חותכות לו את הבגדים ויוצאות מתי שהוא כועס. נחלי דם יורדים לו מהעיניים מתי שהוא כועס. והוא אומר לאחיו, אנחנו עכשיו מחסרים את כל מצרים. אתם תופסים כל שוק ושוק, אני תופס שלושה, הורגים את כל מצרים עכשיו. לא נשאיר נפש אחד. גיבורים מבהילים. בא עשיו, כולם נמצאים, הם קוראים תהילים. מה אתם? אבא שלכם מוטל בביזיון. איפה אתם? איפה כל הגיבורים הגדולים? אם חושים לא היה, הייתם מחכים, מבזים את אבא שלכם מוטל ברצפה, מחכים עד שיבוא חושים בן דם? מה זה דבר עד שיבוא נפתלי? רק חושים בן דן הציל את המצב? מה, פחדו ממנו? פחדו מעשיו? מה זה צריך להיות הדבר הזה? אף אחד לא קם לעשות מעשה להציל את כבודו של יעקב אבינו? הלא זה פלא. הסבירו בעלי המוסר דבר כזה. פה מתנהל ויכוח בין עשיו לבנים של יעקב אבינו, למי שייכת חלקת הקבר. עשיו אומר, שייך לי. הבנים אומרים, אבא שלנו קנה את זה, שילם על זה. הוא אומר, הכל כלם ודי, הכל דיבורים, לא שילם ולא שום דבר. הם אומרים לו, יש מסמך כתוב. הוא אומר, אם אתם רוצים שאני אאמין לכם, תביאו אותו לפה. הם התעקשו להוכיח לו כמה הוא טועה, כמה הוא לא צודק. הם אמרו לו שהוא שילם. הם הוכיחו לו שזה שייך לו, בזכות ולא בחסד. אבא שלנו שילם את זה, קנה את זה. נכנסו למסלול של ויכוח. נכנסו לתרדמת ולא שמו לב שאבא שלהם מוטל בביזיון. הם עכשיו שקועים בויכוח למי שייכת חלקת הקבר. הם עכשיו רדומים בנושא הזה של הקבר להוכיח לו שהוא טועה. להוכיח לעשיו הרשע שהוא משקר. אבא שלנו קנה את זה. לא שמו לב מה קורה בצד הדרך שהאבא מוטל בביזיון. לא שמו לב, לא חשבו על זה. היה שם אחד ויחיד שלא היה שותף לוויכוח. קראו לו חושים בן דן כי הוא חירש, לא שומע כלום. מה הוא רואה? הוא רואה את הביזיון מול העיניים. הוא ראה את הסבא שלו מוטל ברצפה, כולם מחכים. הוא היחיד שלא היה שקוע בתרדמת. לכן הוא היחיד שקם ועשה מעשה להציל את כבודו של הסבא יעקב אבינו. אבל כולם שקועים בתרדמת. מה אנחנו למדים מכאן? אדם שהוא שקוע בתרדמת, קשה לו לעקום ולעשות מעשה. הסביר רב חיים שמואלביץ, הרי הפסוק אומר, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבך לעשותו, אומרים הספורנו והרמב"ן, על מה זה מדובר? על מצוות התשובה. לחזור בתשובה זה קרוב, זה קל מאוד. אז למה זה קשה לאנשים לחזור בתשובה? כי הם שקועים בתרדמת, שקועים במעשה שלהם. אבל אם חס ושלום קורה לאדם משהו, איזו דאגה גדולה, הוא פתאום נזכר, הוא כבר יוצא מהתרדמת שלו. הוא מתעורר, אבל כל יום, כל פעם שעולם כמנהגו נוהג, הוא שקוע בתרדמת שלו, ואתה אומר לו, נו, קום, קום קרא לאלוהיך, תחזור, תחזק, נו, טוב לי ככה, טוב לי ככה. קשה לאדם. זה קרוב למי שמתעשת, למי שמתעורר, אבל מי ששקוע בתרדמת, קשה לו באמת לחזור בתשובה. מוריי ורבותיי, אנחנו צריכים להכיר בחסדיו של הקדוש ברוך הוא. התפללנו לגשמים, והקדוש ברוך הוא הוריד בתוך יומיים או יום וחצי כמות של גשמים שמספיקה בדרך כלל לרדת במשך חודשיים. זוכרים או לא? בימים האלה של סוף השבוע שעבר, כולם הודו שירדו גשמים בכמות של חודשיים. פלא פלאי משתבח שמו לעד. יש הלכה שצריך לדעת אותה. בסימן רשקף א', פסק מרן השולחן ערוך, אם היו בצער על הגשמים וירדו גשמים, צריך לברך. מודים אנחנו לך השם אלוהינו, על כל טיפה, טיפה שהורדת לנו, ואילופים ומלא שירך הים, ראשוננו רינה כהמון גלה, ושפתותינו שבח כמרחבי הרקיע,
אנחנו מספיקים להודות לך השם אלוהינו ולברך את שמך מרקים על אחת מאלף אלפי אלפים ורוב רבי רבבות פעמים הטובות שעשית אמנו מסיימים ברוך אתה השם אל ההודעות ורוב התושבחות בערך, תסתכלו בסידור באותו יום זכינו לברך את הברכה הזאת כתוב עד שיצאו הבעבועות זה לעומת זה לא כמות קטנה רואים כבר שלוליות של מים שעולים ויורדים עמדתי בכולל ועמדתי לאברכים צריך לברך את הברכה הזאת עם שם השם היינו, ברמב״ם לא כתוב שהם היו בצער אם ירדו גשמים, מברכים אבל השולחן ערוך אמר לא, רק אם היו בצער, מברכים ראיתי באיזה ספר אחד שכתב דברים שלא ראויים להתדפס להדפיס אותם הוא אמר, היום אף פעם אנשים לא בצער על הגשם למה? כי המים בברז, אתה פותע את המים, את הברז, יש מים מי מודאג? לא, אנשים לא בצער היום לכן הוא אומר, יגידו אבל בלי שם השם כי אנשים לבם לב אבן, כפי דבריו ופותחים את הברז, אופ, יש מים מי בצער? שלא יהיה מים, אז מה? יש לנו מים פה איך הוא כתב? בצער התשלום כך הוא כותב דברים שלא ראויים להיכתב לכן זה זרע בלבול והתחילו לשאול אנשים אולי באמת כפי מה שהוא אומר לא צריך לברך בשם השם דברי הבל, דברים לא נכונים ודאי שכל עם ישראל בצער וגם אם יש מים אז המחירים עולים ושמעתי שאפילו רצו לעשות שעות קצובות כלומר יהיו שעות שהמים יהיו סגור אין מים על כדי כך והמצב של החקלאים קשה לכן שאלו את הרב אלישיב האם להמשיך להתפלל על הגשמים? כן, אנחנו משענו אז צריך להמשיך עדיין זה לא מספיק, צריך עוד אז אנחנו צריכים לברך להודות לקדוש ברוך הוא על שעבר אבל לבקש על העתיד צריך להודות לקדוש ברוך הוא על מה שהוא נותן לנו הקדוש ברוך הוא רק מתאבה לתפילות שלנו הוא אומר, נו, אני רוצה לשמוע אתכם איפה אתם מפללים, איפה אתם מבקשים אז הוא עושה לנו מה שנקרא היום עושה שריר, כן? אבל הוא רוצה לשמוע את התפילות כשמתפללים, הקדוש ברוך הוא אומר זה מה שרציתי לשמוע. הקדוש ברוך הוא ירחם על עמו ישראל, ימשיך להביא לנו גשמי ברכה, עלינו גאולה שלמה וקרה בימינו, אמן ואמן.